שלום, שמי דורית גוטספלד ואני ראשת המחלקה לערבית. אם חשבתם על לימודי השפה הערבית, על היכרות עם התרבות והספרות הערבית ועל הבנה מעמיקה של דת האסלאם ומקורותיה, הגעתם למקום הנכון. בדקות הקרובות אקח אתכם לסיור קצר במחלקה שלנו. המחלקה לערבית באוניברסיטת בר אילן היא אחת המחלקות הוותיקות ביותר בארץ בתחום השפה, הספרות והתרבות הערבית. במחלקה שלנו תמצאו מגוון רחב של קורסים העוסקים בהיסטוריה של דת האסלאם, בשפה, בספרות ובתרבות הערבית, כאשר הטקסט הערבי ולשונו מהווים את הבסיס ללמידה והדיונים בשיעורים סובבים סביבו. במהלך הלימודים תקבלו כלים שימושיים להבנה יסודית יותר של העולם הערבי וכן של השפה הערבית ואוצרותיה. אם אתם רוצים גם לדבר ערבית, גם את זה תמצאו אצלנו. המרצים המומחים שלנו יסייעו לכם להכיר את השפה הערבית המדוברת על הדיאלקטים השונים שבה, ונוכל גם לצרף אתכם לקבוצות תרגול ייחודיות שנתאים במיוחד עבורכם. בנוסף, קיים אצלנו בחודשי הקיץ מועדון דיבייט, שבו תוכשרו לנהל שיח גם בשפה הערבית הספרותית. מרחבה ושלום לכולם. אני אימאן אבו קישק, סטודנטית לתואר שלישי במחלקה לערבית. אני רוצה לשתף אתכם בקורס דיבייט קלאב, נאדי אל-מונאדרתי ואל-חיוואר, אשר מתקיים במחלקה ואשר אני מנחה אותו. בקורס זה אנחנו מדברים ערבית ספרותית, אל-לוגאתו אל-ערבייתו אל-פוסחה, ועובדים על פיתוח של יכולות הביטוי בכתב ובעל פה בערבית. אנחנו לומדים להעצים את תחושת הביטחון העצמי, לדבר בפני קהל, וזאת באמצעות ניסוח של טיעונים בעד או נגד בסוגיות שונות ובנושאים במגוון תחומים. מתלן, פיל מוסיקה, אל מושתמה ודין. למשל, מוזיקה, חברה, דת. זהו קורס שנותן לכם הזדמנות להתבטא ולהביע דעות אך ורק בערבית. במחלקה שלנו תלמדו אצל המרצים הטובים ביותר בארץ. המרצים שלנו מוכרים בין היתר באוניברסיטאות בחו"ל, מפרסמים מחקרים בארץ ובעולם, משתתפים בכנסים בינלאומיים וזוכים בפרסים יוקרתיים. זוהי זכות גדולה ללמוד מהם, להיחשף לעובדות חדשות, להכיר מחקרים עכשוויים באמצעותם. אם תמשיכו ללמוד אצלנו לקראת תואר שני או שלישי, הם אלו שינחו אתכם במקצועיות רבה. הבוגרים שלנו מסיימים את לימודיהם כשבאמתחתם רמה גבוהה מאוד של ידע בשפה ובתרבות הערבית, כמו גם יכולת לבצע מחקרים מעמיקים בתחום. על כן, יש להם האפשרות להיקלט בכל מקום עבודה שרק ירצו בו, בתחומי האקדמיה, החינוך, המידענות, התקשורת, וכן במפעלי התרגום ובמוסדות ממשלתיים. אם אתם חושבים שחייבים לדעת ערבית כדי ללמוד במחלקה, אתם טועים. אתם תוכלו להתקבל ללימודים אצלנו גם ללא ידע מקדים בשפה הערבית, לאחר השתתפותכם בקורסי המכינה שלנו ברמת מתחילים ומתקדמים. קורסי המכינה המועברים בידי מיטב המרצים שלנו לאורך כל שנת הלימודים ואף בסמסטר קיץ, יביאו אתכם לרמה מספקת שתאפשר לכם תוך זמן לא רב להיקלט כסטודנטים מן המניין במחלקה ולהשתלב בה בצורה טובה. אהלן, קוראים לי אדי, אני בן 17 ואני סטודנט בשנה ראשונה במחלקה לערבית ובוגר המכינה בערבית. במשך כמה שבועות למדתי במכינה את השפה הערבית מהבסיס ועד לרמה של 5 יחידות בגרות. חוויית הלימודים במכינה היא נפלאה. היה נחמד להיכנס לכיתה שיש בה שילוב של אנשים בגילאים שונים, שלכל אחד מהם יש חוויות שונות מהאוניברסיטה. דיברנו יחד, התגבשנו והגענו לרמה טובה בשפה הערבית תוך זמן קצר יחסית. סך הכל אני יכול להגיד לכם שהייתה לי אחלה חוויה. בעזרתה של מרכזת המחלקה, גברת אסתי חסיד, שתמיד נכונה לעזור ולהקשיב, נמצא עבורכם פתרונות ונתאים לכם מערכת שעות, כך שתוכלו למצות את מלוא שאיפותיכם ורצונותיכם האקדמיים. זה מה שמאפיין את המחלקה שלנו, יחס אישי, היכרות של סגל המרצים עם כל הסטודנטים ופתרון בעיות באופן מיידי על ידי מזכירות המחלקה. שמי הדר אלדד, בת 22, סטודנטית בשנה א' במחלקה לערבית ובמחלקה למזרח תיכון. בחרתי במחלקה לערבית מתוך תחושת שליחות. אני חושבת שכל אדם בישראל מוכרח לדעת השפה הערבית, ולכן אני לומדת מתוך רצון לחולל בעתיד שינוי מבחינה זאת. כבר מהרגעים הראשונים שלי במחלקה, אומנם מרחוק בזום, הרגשתי שהמחלקה היא כמו משפחה קטנה ואיכותית. מעבר לחומר הלימודי המעניין, הדבר המענה ביותר הוא שיש לך כתף תומכת, אנשים שיעזרו לך מכל הלב ושיעלו לך חיוך על הפנים. במחלקה שלנו תמצאו גם מגוון של שיעורי עזר ותגבורים מחוץ למערכת השעות.
אנו עושים את הכל כדי שהסטודנטים שלנו יצליחו להשיג את הציונים הטובים ביותר ויהנו מתהליך למידה משמעותי ומעצים. שמי רועי ואני סטודנט לתואר שני ומתרגל במחלקה לערבית. במחלקה שלנו זוכים הסטודנטים בשנותיהם הראשונות לתואר הראשון במערך עשיר של תרגולים בשפה הערבית, בעיקר בתחומי הדקדוק והתחביר. התרגולים מועברים כסדנה בקבוצות קטנות באופן שמאפשר לסטודנטים לרכוש ביסודיות רבה את מיומנויות השפה ולהשתמש בהן בהמשך דרכם האקדמית והתעסוקתית. במסגרת שעות התרגול מוזמנים הסטודנטים לשאול שאלות, להתייעץ בכל עניין ולהרחיב את ידיעותיהם בקבוצות לומדים חבריות, מזמינות ומאתגרות. ובכלל, המחלקה שלנו חורטת על דגלה מצוינות אקדמית לצד מצוינות אנושית ומתן יחס אישי וחם לכל סטודנטית ולכל סטודנט על מנת לאפשר לכולן ולכולם להצטיין ולהצליח. מן ג'דה וג'דה ומן סאר על הדרבי וסלה. המתאמץ מוצא ומי שהולך בדרך מגיע. יגעת ומצאת, תאמין. ולבסוף, אצלנו לא רק לומדים אלא גם נהנים. אנחנו מאמינים בתפיסה שהנאה בלימודים היא המפתח להצלחה. אתם תזכו להכיר אנשים חדשים, מקומות חדשים, לפגוש אנשי מפתח בתחום התרבות הערבית בארץ ובעולם, להשתתף בהפסקות פעילות וליהנות מהווי חברתי עשיר ופורה בקמפוס בר אילן. מה שלא לומדים בשיעורים בכיתה, לומדים בחוץ. שלום לכולם, קוראים לי סמח, ואני כבר בשנה האחרונה לתואר ראשון במחלקה לערבית. מעבר לחוויית הלימודים, במחלקה אני רוצה לספר לכם על אווירה מיוחדת בין הסטודנטים. למחלקה באים סטודנטים ערבים ויהודים מכל רחבי הארץ, אל-יהוד ואל-ערב מען, שיוצרים אווירת לימודים כיפית וחמה מאוד. אנחנו תומכים ועוזרים אחד לשני גם בהרצאות וגם בשעות החופשיות. אם אתם רוצים להיות חלק מחוויה של דו-קיום אמיתי, המחלקה לערבית היא המקום בשבילכם. אנדמו אלינה. אהלן וסהלן ומרחבן בכם. אני מזמינה אתכם לעקוב אחר העשייה שלנו בעמודי הפייסבוק והאינסטגרם של המחלקה לערבית, וכן באתר האינטרנט של האוניברסיטה, ולהתרשם בעצמכם מן התמונות, הסרטונים והעדכונים השוטפים המדברים בעד עצמם. אני מצפה לראות אתכם אצלנו במחלקה לערבית באוניברסיטת בר אילן. אסלאמו עליכום ורחמתוללהי וברכתוהו. יעתיקום אללה العافية والسعادة. نتمنى لكم نجاحا تاما ودراسة مفيدة. بالنجاح والتوفيق في كيسة من دراساتي العربية. إلى اللقاء ومع السلامة. בהצלחה.